אימון, תחשבו על זה, התאמנו, ניסינו פעם ראשונה, הכל בסדר גמור. אימון, אז מה יהיה אמיתי? מה יהיה אמיתי? מה יהיה לא נכון!
Ελά, νοκό. Ελά, δελά, φόβοτα. Δελά. Ελά. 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 Thank you.
לאן היא הולכת? זה לא שלי. את שלנו. לא, המצלמה לא שלי, זה מצלם מה שביקשו ממני. לא, לא, לא צילמתי. כי זה לא שלי. יש לך מלא תמונות. זה בכלל לא ישר. קדימה גליל, קדימה גליל, לא לוותר לה! תפיקו אותה, תפיקו אותה! לא לוותר לה, זה לא לתת לה ליפול! אופי גליל! אופי, קדימה! אופי, לא לוותר, לא לחפש בסירה, לרוץ! גבא, נגבא, שלנו! יאללה, גליל, זרק תל אביב! גם את זה רצית, נכון? גם את המשחק הזה רצית? רק את זה, את שלכם לא? את שלנו, אם אתה רוצה לעשות... אני צריך לעלות לשחק אם תמצא מישהו במקום. אני יכול לצלם. אין לי בעיה. דעת עולה לשחק. Thank you.
תלוי, יש משחקים שכבר הייתי שנגמרו עם 20-2.